לא, לא היינו כבר. תן לנו... נו, תן לנו. ועכשיו בצעד תימני, יאללה תן לנו תימני. בואו נצטרף אליך, תן שלוק. עכשיו בצעד... רגע. עכשיו בצעד תימני. מה עוד יש? אוקיי. עכשיו, מה עושים? כוך, 3, 4, כוך, תתעורר ותבין שיש מקום גם בשבילך. סתורי את המסכות, תתחיל להשתנות, תדע מי שאתה. שבת החורף, שבת החורף, ומי במים מי באש, אש החורף! ומתענג הכובש. נייס. החורש היסטוריה! שיקבע, גם אתה רוצה שלוק?